קונסטלת גלובוס קקטוס, אוסף של צמחים מדבריים, למעשה שהם מתאימים לאקלים של מדינת ישראל. ארץ אהבתי מחכים לאורח, 7 עולמות, 7 אימהות, 7 קנות בשעה, 7 עולמות. סקולנט זה צמח, זה לא משפחת צמחים, זה סוג צמח שהוא נושא מים בתוך הרקמות שלו, והמים האלה משמשים לו כרזרבות לשעת חירום. ישנם סקולנטים או קקטוסים שיכולים לחיות ללא מים עד 10 שנים, רבותיי. הם לא יראו במיטבם, הם לא יראו יפים, הם יראו מקומטים ומקובצים, כמוני, אדם זקן. אבל אם שמים אותם במים, יום-יומיים אחרי 10 שנים שהם לא ראו מים, הם פתאום חוזרים לעצמם, ומיד הם מתחילים לתפוס צבע, ומה שאנחנו, הבני אדם, לא יכולים. אוקיי, עכשיו אנחנו פה עומדים מול צמח, שהוא הגיע למקסימום הגודל שלו בחלק התחתון. הצמח הזה שמו מלוקקטוס, בטבע הוא חי בין 200 ל-300 שנה. הכובע הזה הוא למעשה לא קקטוס, זה מראה לנו על הגיל של הצמח. ישנם בטבע צמחים כאלה עם גובה של 0.5 מטר בערך, שהם מאוד מאוד ותיקים. כל מספר שנים, בין 3 ל-4 שנים, מופיע פס נוסף על הכובע שלו, כובע צבעוני. עכשיו, בעת הפריחה הוא נותן פלומה עגולה, אבל מאוד מאוד סימטרית של פרחים. איך אומרים? זה ממש דומה לעוגת יום הולדת. זה, אבל הטבע עושה את זה, לא אנחנו. קוראים לזה הישיש, קקטוס הישיש. כמו הבדואים אצלנו בארץ, כל הזמן הולכים עם מעיל, אז זה נולד בדואי. בשער, 7 כלות בשער. אני פוצע אותה בחלק העליון, ומוריד, עושה לה מין דבר שנקרא כמו ברית מילה, מוריד חלק ממנה, ואז מה שנוצר, המערכת השורשים שולחת הרבה מזון, אז נוצר כיפה של ילדים, והילדים האלה נותנים לצמח עיצוב מהמם. הפטנט, בואי נקרא לזה, של לעשות את זה בזמנים הנכונים, בתקופות הנכונות של השנה, ולשים על זה חומר שמאחה את הפצע. תסתכלו, זה אותה הפטנט שאמרתי לכם, שאני חותך את הצמח, אתם רואים? חותך את הצמח מלמטה, פה בחלק התחתון חתכתי, ואז אני מקבל את הפלומה הזאת. פשוט ניתן לפסל בהם, באמת שניתן לפסל בהם. אותו דבר הצמח הזה. אתם רואים הבסיס שלו פה? זה היה כדור אחד, שחתכתי אותו בשלב מסוים וקיבלתי את הפלומה הזאת. הורים וילדים, רבותיי, הצמח הזה זה קקטוס רגיל ופשוט, שהוא צעיר, הוא מוציא ילדים סביבו, אבל שהוא לקראת הזקנה, שהוא מרגיש שהוא עומד ללכת מן העולם, הוא מוציא פלומה של ילדים מלמעלה, והילדים האלה ניזונים מהמוהל של האמא, והאמא לאט לאט שוקעת, וזה דור ההמשך. מי לא יצא, מי לא ישגה, מי יפתח לו הדלת. זה צמח שישנו בכל גינה. החידוש שלנו שאנחנו מפריחים אותו. פעם ראית את הצמח הזה אצלך פורח? גם אם הוא יהיה 30 שנה אצלך בגינה, הוא לא יפרח. אבל מרוב אהבתי אליהם ומרוב שהם מחזירים לי אהבה, אצלי הם פורחים. בארץ יש לו כמה שמות. בארץ הוא נקרא, קודם כל כולם מכירים אותו כעץ האושר עם עין, שהוא מביא אושר. עכשיו, זה לפי אמונה סינית. עכשיו, בעברית קוראים זה רגלנית אפריקנית. השמו בספרים מופיע פורטוקריה, ואיך שהצלחנו להפריח את זה על ידי הרבה מאוד ניסיונות. ולא צמח אחד פרח לי, כולם פרחו בבת אחת. ומה שהיה לי, פריחה מאוד מיוחדת. הם פורחים במשך חודש, עד חודש וחצי, הפריחה מחזיקה על הצמח. יש לה ריח מתוק של גן עדן, רבותיי. זה לא אני עשיתי, זה דבר זה ההשגחה עושה את זה, אבל עצם זה שאנחנו מצליחים, החדשנות שבעניין, אנחנו מצליחים להפריח את כולם, בלי יוצא מן הכלל. זה החדשנות, זה אכן יכול לשמש ענף ייצוא למדינת ישראל.
המשכיחה כל צער. אך לי עיני נשר לו בעירנו, ולי לב חכם לו ביקירנו. שמו הספרותי זה סנסיביריה, שמו העממי לשון החותמת. אני יודע על כיסא החותנת. מי לא יצא, מי לא ישגה, מי יפתח לו הדלת. אני עסקתי בשיווק פנסיה. כל מה שיעצתי לאנשים לחסוך כספים לקראת הזקנה שלהם, לעצמי עשיתי ההפך. המהפך הזה קרה בגיל 57. הלכתי, בזבזתי את כל הפנסיה שלי, והקמתי את חלקת האלוהים הקטנה שלי, ואת הלחם תמיד יהיה לי לאכול. ארץ אהבתי. אני מטופל בקרוב ל500,000 צמחים. המוטו של התערוכה הזאת זה חיסכון במים. הצמחים היבשוניים האלה צורכים בין 5-10% מים מכל צמח אחר. אני מדבר שנתי, חודשי, איך שתרצו להסתכל על זה. החודשים האלה למעשה יוצא חשבון המשתלה 30 שקל. מדוע? אני בכלל לא משקה. מה שאני מדבר על הצמח הזה יכול לשמש את כל הדשאים שישנם בשדרות במדינת ישראל, להחליף אותם בסוג של הסקולנט הזה, היות שהסקולנט הזה עומד פה 5 שנים ללא מים, ללא כל טיפול, אין צורך לרסס, אין צורך לגזום אותו, והוא ירוק כל השנה, והוא גם פורח פריחה די יפה. בשבילי בכל אופן, כל בוקר שאני בא לפה עם כוס קפה, אני מרגיש מלך העולם. ארץ אהבתי, על הצריח דגל, ארץ אהבתי, יבוא לרגל. בשעה טובה, בשעה ברוכה. לא אסע לשום מקום, אני פה. אבל אתה אמרת שהם יכולים חודשיים לסבול, שבועיים לקבל כן, התניה. אבל אני לא יכול לסבול חודשיים לא להיות על ידם.